אבל מה לעשות? יש גזרה משמיים. ואנחנו חושבים שהמצב ייפטר? שום דבר, לא פתרון, לא מהשמאל, לא מהימין, לא מהאמצע, לא מהאמריקה, כלום. רק דבר אחד יעזור. מה הפתרון? רבי אלחנן בסרמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ינקום דמו, היהודי הזה אמר שיש שתי סוגי גזרות על עם ישראל בכל ההיסטוריה. אחת זה גזרה שיש כנגד עם ישראל בגוף להרוג את היהודים, ואחד זה לשמד את היהודים, להעביר אותם שמד רוחני שיכפרו בתורה והמצוות. שתי פתרונות יש לשתי הסיטואציות האלה, שני. אחד, אם באים לפגוע בנפש, דהיינו בבני אדם, להרוג אותם, זה גזרה משמיים על ידי הקדוש ברוך הוא לעורר את עם ישראל לשוב בתשובה. אם זה גזרה רוחנית שהיא באה כנגד הרוח שבעם ישראל, פה צריך חוץ מתשובה מסירות נפש. שתי דוגמאות הוא נותן. דוגמה אחת, בזמן החשברוש והמן, הייתה גזרה כנגד עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. היטלר, ימח שמו וזכרו, לא חלם על רעיון כזה. ביום אחד של מחרת בכל העיתונים, ברדיו יופיע, לא נשאר יהודי בעולם. אתם שומעים איזה גזרה? והחשברוש שולט על 127 מדינות. אמריקה זה קטן לעומת השלטון של החשברוש. מה עושים? מה עושים? הנה, גזרה. מי יכול להתמודד עם זה? לא צהל, ולא ארצות הברית, ולא אירופה, אף אחד לא יכול. 127 מדינות בשליטה גמורה, עם צבאות בכל מדינה ומדינה, מי יכול? היו אסתר המלכה, אישה אחת, אסתר המלכה, ואיש אחד, מרדכי יהודי. מה העצה שלהם? הם ידעו למה באה הגזרה. הם ידעו שהם נהנו מסעודתו של החשברוש. הם התקרבו יותר מדי לגויים. הם רצו לדמות לגויים. הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה. כי הקדוש ברוך הוא אמר בתורה, בחוקות הגויים לא תלכו. ואבדיל אתכם מכל העמים. הקדוש ברוך הוא אומר, וייתם לי סגולה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. אתם שונים מאומות העולם. אתם קיבלתם תורה ומצוות שמייחדים אתכם משאר בני העולם. הם לא רצו לקבל. אתם קיבלתם. אתם נהייתם סגולה. אז אתם חויבים לזה, יש לנו ברית. אתם צריכים לקיים אותה. אם בחוקותיי תלכו, ושכבתם באין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. הארץ תיתן יבולה, עץ השדה ייתן פריו, הכל יהיה בשפע, כל הברכות. אבל אם לא, חס ושלום. אם תמענו ומריתם, חרב תעוקלו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יתנה תנאי, יש ברית, צריך לקיים אותה. הם ידעו את זה. מה אמרה אסתר? צומו עליי 3 ימים, לילה ויום. כנגד הנהנו מסעודתו של החשברוש, צומו 3 ימים, לילה ויום. צמים, חוזרים בתשובה, בוכים לפני השם. מה קורה? אותו החשברוש שחתם להשמיד, להרוג ולאבד, אותו אחד חותם הפוך. להרוג את האויבים שגזרו על היהודים להרג. תולים את המן, 10 בניו, 75,000 מהאויבים, בעיר שושן, צהלה ושמחה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, זכינו לקבל בזכות הגזרה הזאת חג פורים שמח באוזני המן. אם אנחנו רוצים עכשיו חג חדש, חג פלסטין, באוזני ערפת, צריך לעשות אותו דבר. אם הגזרה היא משמיים והיא כנגד הגופות של עם ישראל, אז צריכים לחזור בתשובה. אין עצה אחרת.
שום טקטיקה, שום אסטרטגיה, שום עצה ושום תבונה, ותראו שאני צודק. המצב רק יתדרדר. רק מה היה הפוך פה? שימו לב מה היה. חשברוש הוא שחתם להרוג, והוא שחתם אחר כך לא להרוג. פה בדיוק הפוך. ערפאת חתם שהוא יחתום, ובסוף הוא לא חתם, בנייה מלחמה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להפוך את הגזרה, ושהקדוש ברוך הוא יעשה כמו שתמיד היה עושה, וסכסכתי מצרים במצרים, שהסכסוכים יהיו בין המדינות הערביות, אפילו שיש להם מכנה משותף, והם לא מצליחות להתאחד, אם אנחנו רוצים, אנחנו צריכים רק להיות ראויים. הוא יודע איך לסדר את זה. הוא יודע. אבל אם אנחנו לא רוצים, רוצים להסתדר לבד, חושבים שטנקים ומטוסים יפטרו, טוב, אז הוא ייתן לנו לנסות עוד כמה זמן. עד שבסוף נצעק ונבכה ונתחנן, וחבל רק על העבדות שיהיו עד אז.